היי דודי, מקווה שאתה מרגיש מצוין. אני ותמר, תמר הבת שלי, נראה לך עכשיו איך לעשות התאמנות בוקר עם אבא ואמא. מוכן? מקווה שאתה מוכן ואתה ממש חזק. קדימה. להזיז את המותניים, איזה כיף להתעמל, להרים את הידיים, איזה כיף להתעמל, להזיז את המותניים, איזה כיף להתעמל, להרים את הידיים. נקפוץ אחת ושתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, מרים את הכתפיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נגלגל ידיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נרים את הרגליים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נקפוץ אחת ושתיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, מרים את הכתפיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נגלגל ידיים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, נרים את הרגליים. להתעמל, להזיז את המותניים, איזה כיף להתעמל, להרים את הידיים, איזה כיף להתעמל, להזיז את המותניים, איזה כיף להתעמל, להרים את הידיים. שלוש ארבע, נמחק כולם כפיים, אחת שתיים שלוש ארבע, נקפוץ אחת ושתיים, אחת שתיים שלוש ארבע, נרים את הכתפיים, אחת שתיים שלוש ארבע, קדימה הידיים, אחת שתיים שלוש ארבע, נמחק כולם כפיים. מעולה, שגעת, לא התעייפת, יש לך הרבה כוח, נכון? כי עכשיו אני אראה לך איזה מסלול הכנתי פה. הכנתי לנו מסלול מיוחד שמורכב מחבילה של נייר טואלט ומקריות ומשרפרף, ואפשר להכין אותו ממה שרק רוצים. שאני יודעת שאתה מאוד מאוד אוהב, ונעשה את זה. אני עושה את זה עם כדורים, אבל אתה יכול לעשות את זה עם קוביות, ואפשר לעשות את זה עם גלילי נייר טואלט שמפזרים בכל החדר, ואפשר לעשות את זה עם חיתולים שמפזרים בכל החדר, ואפשר לעשות את זה עם גרביים מגולגלות, מה שרק תרצה. אנחנו עכשיו ניקח את הכל ו... נוכל להתחיל לאסוף. אתה עושה את זה עם ההליכון ומתכופף יפה עם הברכיים. נתחיל. חצי הזמן הלך, נראה צצצלו, עכשיו הייתי כמו ציפור, נראה צצצו, מקווה, אוכל גם לעצום, מפני שכמובן, מדוע גם שפן, לא מה שלום, אינו רוצה מהר ומאחר,
שלום סליחה אדון יקר אני ממש אחרתי תבין אבל איני מגזים כי כלום עוד לא גמרתי שעה איחור בערב ועדיין ארוכה מאוד הדרך כי כבר קניתי כרטיסים להופעה אחרת הכל התחיל לפני שעה איחרנו זאת אומרת חבל על הוויכוח כי להופעה איחרנו זה בטוח לעצור לו מה שלום אני לא יכול זה זמן אקסול לרוץ מוכרח לממהר כל כך רק על גילוח למשל חצי הזמן הלך נראה צצצו לו עכשיו הייתי כמו ציפור נראה צצצו מקווה אוכל גם לעצור מפני שכאן מובן מדוע גם שפן לא מה שלום אינו רוצה מהר ומאחר לא מה שלום אינו רוצה מהר ומאחר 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 התעייפנו. מקווה שאתה לא התעייפת, עידו. ביי מתוק, אני מתגעגעת. להתראות.